לילה. צריך להתעורר. כן. מה יש לך היום בשבילנו? תשמע, שלושה ימים לפני התקפת חמאס בשביל אוקטובר, מתקיים כנס במכון וושינגטון למדיניות המזרח התיכון. כנס שעסק בלקחים ממלחמת יום כיפור והמשמעויות שלהם לכאן ועכשיו במזרח התיכון. השתתפו בכנס הזה אנשי מודיעין מדיסציפלינות שונות, אחד מהם זה ראש אמ"ן לשעבר, עמוס ידלין. והוא נשאל בכנס הזה שאלות כאלה ואחרות שבסופו של דבר זו אותה שאלה, מה השתנה? איך המודיעין הישראלי השתפר? האם תהיה הפתעה אסטרטגית כמו שהייתה במלחמת יום כיפור? האם זה יחזור על עצמו? ליקטנו חלק מהתשובות שלו, אני רוצה לראות לך את התשובה הראשונה. אנחנו בהחלט, זה תמיד מעניין לראות את מומחיותם של המומחים. בכבוד. 50 years since Yom Kippur war, and we are better off. We are better off because we have learned the lesson after paying such a price. And the fact that I served 5 years and was not fired, the fact that my two predecessors became the chief of staff, Kochavi and Herzi Halevi, is to say that at least the intelligence is much better in giving an early warning, in reading the map, and helping the leaders, the military leaders and the political leaders to understand what's going on around us. We are dealing with what already mentioned here, signals and noise, and in a way, we have much more signals, we have much more noise, but the world is more transparent, the collection is much better, and the capability to surprise is, in my mind, less than it was 50 years ago. כן, טוב. כל מה שהוא אמר, רק הפוך. כמו שאמר בן כספי, זה היה מופע סטנדאפ כאילו. הוא אמר שהמודיעין הישראלי הוא מעולה, חוץ מיומיים. מיומיים, כן. באוקטובר 73, אוקטובר 23, עכשיו זה לא... מה שמטריד אותי, אתה יודע מה מטריד אותי? שהוא הולך לאולפנים, האיש הזה. מה זה, זה היה NSS, זה האיש שהגו-טו של האמריקאים. איתו, זה היה אמור להיות שר הביטחון של כל המערך הזה, כן. הוא אומר באמת שהעולם היה שקוף, העולם שקוף יותר. עכשיו, חמאס באמת היו שקופים, זאת אומרת... הכל היה כתוב. הכל היה למודיעין. עכשיו, יש פה בקטע השני, הוא מדבר על השיפורים שחלו בחיל המודיעין, מה שהופך את המודיעין הישראלי להרבה יותר טוב מאשר שנת 73. בוא תראה את הקטע הזה. We have different cultures, at least in the Israeli intelligence. A devil advocate was institutionalized. The young generation have the right to criticize the generals. Pluralism. In 73, it was only Amman. We now have Mossad and other institutions. And the fusing of all kinds of intelligence, SIGINT, UMINT, VISINT, OSINT, together can give you a very good picture. יש לי, יש על זה משפט יש על זה משפט מונומנטלי בסרט מציצים. הפוך, גוטה, הפוך. כן, כן. זה שלושה ימים לפני הטבח. שי, מה עוד? הקטע האחרון, וזה קטע מאוד מעניין, הוא מדבר על ההבדלים בין 73 לעכשיו, והוא אומר, ההבדל הוא בהנהגה, בפוליטיקה, תשים לב לשינוי שהוא, להבדלים שהוא מציין. בבקשה. I said in Yom Kippur, in 73, the intelligence have made, I think, the worst mistake. And there were mistakes in the military and in the political level. What we see in Israel today is upside down. The pyramid is on its head. The intelligence already issued the warning that Israel deterrence is weakening and our enemies may take advantage of it. And I mentioned the multi-front option. This is intelligence warning. The military leadership already asked to present to our cabinet the readiness of the Israeli Air Force and some other unit. And they are not so welcome in the cabinet room. And the political level, the leadership level, that I personally think were the less
responsible for the mistakes of Israel in 1973, is now refusing to listen to the intelligence and to listen to the military. Amos! עמוס, אפילו לא העלו את זה לרמטכ"ל, את החומרים, את המצגת. לא הביאו את זה לראש הממשלה. לסטלין אמרו, הולכת להיות מלחמה. הוא אמר, לא, זה ב-42, לא ב-41. אמרו לו, לא, אבל תהיה מלחמה. לא אמרו. לגולדה אמרו, תהיה מלחמה. תהיה הולכת להיות מלחמה, לפחות זה עוד יום. פה לא אמרו כלום. אמרו, נדבר בשמונה בבוקר. בשמונה בבוקר, כן, ולא תפסו את ראש אמן. בואנה, זה באמת, זה מונטי פייתון מה שאנחנו רואים פה. יש על זה עוד... מונטי פייתון. יש על זה עוד פסול. זה לא היה כל כך עצון, טרגדיה כזאת מטורפת. זו הזכיחות, זאת היהירות, זה יותר גרוע מששת הימים. כי בששת הימים לפחות הייתה להם אהבת הארץ, אהבת המולדת, זהות יהודית. פה הכל למה זה נועד? כדי לעשות את שתי מדינות לשני עמים. הכל מיועד, שקט מועד, הכל כדי להגיע לרגע הזה. זהו, אני סיימתי להגיד. רק נגיד שזה שלושה ימים לפני השביעי באוקטובר. יוסיאן, מה עשית ב-8200 עם כאלה כולם חושבים ככה? איך, מה, הם חשבו שאתה חי גזר? איך, את בכלל תפיסת עולם שלי זה מיעוט שבמיעוט שם. כן, אז זהו, אני אומר, מה הם חשבו עליך שאתה... לא, פשוט את... שוב פעם, המערכת הישראלית היא חולה. חולה. נכון. מיסוד. חולה. התמערבה בתפיסה, שהתפיסה הזאת הוא זרע זור במזרח התיכון. אנחנו מדברים ג'יבריש באזור שמדברים תיאולוגיה, אלוהים, דת, קוראן, תנ"ך, ישו. ולכן לא קוראים את תמונת המצב בצורה נכונה, כל פעם מפספסים. אני... והתמונה כל, גלויה, התמונה כל, גלויה. לא, לך גלויה כי אחד, אתה לא מסתכל מערבי, שתיים, אתה חובש כיפה, אתה מבין תיאולוגיה, תמונה לא גלויה בשבילהם. אני רוצה 4 דוגמאות לתת. בתקופת מנחם בגין, זכרו לברכה, שרצו לספח את רמת הגולן, היו הערכת מצב שיהיה בידוד. סיפחנו כן, קרה משהו לא. בתקופת טראמפ, שרצו להכיר בסיפוח, אמרו שיהיה בידוד, ירדן ומצרים. טראמפ הכיר בסיפוח של מנחם בגין, כן, קרה משהו לא. רצינו להעביר את שגרירות של ארצות הברית לירושלים, נתנו הערכת מצב, יהיה טוב עבור. העברנו את השגרירות, כן, קרה משהו לא. רצינו להעביר עוד שגרירויות ונציגויות, נתנו הערכת מצב, שיהיה טוב עבור. העברנו את הכל, כן, קרה משהו לא. בן גביר רצה לעלות להר הבית, אמרו תהיה אינתיפאדה. עלה להר הבית, כן, קרה משהו לא. שום הערכת מצב. בראייה מערבית, חילונית, ליברלית, לא יוצא נכון, כי הם מדברים בשפה כלשהי, שבמזרח התיכון לא מדברים באותה שפה, לכן לא רלוונטי. יהודים מנוגה וערבים מבינו, ממרס, איך לקרוא? לא רלוונטי. גברים מנוגה, גברים. גברים מנוגה, מה אני קורא ספרים כאלה, הוא שנראה לך, אני מסביר את הזמן שלי על חרטה ניו אייג'ית. צריך ללמוד הרמח"ל, צריך ללמוד רמב"ם, צריך ללמוד קצת, לקרוא קצת קוראן גם לפעמים, להבין מה הם אומרים, נכון? כולם הולכים, הדרג הבכיר, היוקרה, ללמוד תואר שני, שלישי בוושינגטון. אנחנו גם כן מווקסנר, גם... יש לזה, לכן, לא שלא מבינים, הם לא ש... הם מסתכלים במשקפיים עקומים. הם לא יכולים להסתכל אחרת. ברגע שילמדו באוניברסיטת טהרן את החומר של חמינאי, את נסראללה, את מוסאווי, את קרזאווי, את שייח אחמד יאסין, ילמדו באוניברסיטת ירדן ומצרים, אז יבינו מה זה מזרח. מה שאותי מטריד, אני רוצה להגיד רק מה שמטריד אותי, מה שמטריד אותי, זה זה שמזמינים את האנשים האלה לאולפנים. אחרי שהאנשים האלה אומרים... אתה כאילו, אתה אומר, אני כועס שאתה דרכת על החוק הזה. אני מסביר לך משהו אחר. האנשים האלה קובעים את המדיניות ביטחון של מדינת ישראל. זו הבעיה. זאת הטרגדיה. הוא יושב ב-NSS, והממשיכים שלו, תמיר איימן, חושב בדיוק כמוהו. זו הבעיה. לא, פרידמן, יש לנו עוד המשך. יש לו עוד דברים. כן, בא לפה וכיבד אותנו בנוכחותו, אחרי זה את תגיבי ראשונה. סיפור נוסף על עיתונאי גדעון לוי, כולנו מכירים אותו. לא קודם, הקליפ הטלוויזיה, הקליפ הסתה. כן, כן, אני אתן לך הקדמה. גדעון לוי פחות פופולרי בישראל, אבל יש מקומות שהוא מאוד פופולרי, בין היתר בטורקיה, ושם הרשת הממלכתית הטורקית הזמינה אותו לכנס מאוד גדול עם הנשיא ארדואן וכולי, אבל לפני שאנחנו מדברים על מה שהיה שם בכנס ועל החיבוק שחיבקו אותו שם, אני רוצה להראות לך קטע מהטלוויזיה הטורקית הזאת, להבין כמה מדובר בתקשורת אנטישמית שהיא מפיצה חומרים בסגנון של הפרוטוקולים של זקני ציון. בוא תראה. זאת רק ההתחלה.
אני לא אפרט מתי, איך, כמה. Are you wondering how all of this story started? Benjamin was born with big dreams. He wanted to be a great leader, the leader of the Jews. He had ideas and idols. He would demolish Jerusalem and completely destroy Amalek, start the War of Armageddon, and herald the coming of the Messiah. He would start World War III and rule the whole world. Fulfill the prophecy of Isaiah. There was only one thing he had to do for this goal. Force God to the apocalypse. הסרטון הזה ממשיך, זה חומרים של התקשורת הממלכתית הטורקית שהם מפיצים. ביבי יכול להשתמש בזה בתור, ויכול לבוא להראות לחרדים. תראו, הם אומרים שאני מאמין. בתיאולוגיה, זה מצחיק. כל הסרטון הזה בנוי על איזה מפגש של נתניהו עם הרבי מחב"ד, אז הם בנו איזה תפיסת עולם, שהחרדים והדת בעצם מוליכה את נתניהו. בטח את זה הם קיבלו מהם תמיד, הרי אתה יודע, פרוטוקולים של זקני ציון, הראשונים שהתחילו עם כל המשחקי קונספירציות נסות היו הרוסים, משטרת הצאר. אחר כך הם הורישו את זה למשטרת, לקגבי ולכולי. איך תדע אם זה גם לא הגיע לרוסים. עכשיו, הרשת הזאת מרנת לא מעט ישראלים. אולמרט התראיין אליהם שבוע שעבר. והוא לא הוזמן לכנס, אולמרט? הוא לא הוזמן, אבל הוא אמר למראיינים שם מהרשת הזאת שבן גביר הוא רוצח ו... כן, כן, זה אנחנו יודעים. זה פלא שהם לא הזמינו אותו לכנס הזה. אז הם הזמינו את גדעון לוי, וגדעון לוי מודיע שם לפני כולם שהוא מתבייש להיות ישראלי. תשימו לב איך הקהל מקבל אותו בסוף. By the time that we are sitting here, a catastrophe is taking place. I keep on watching the images, and I feel that I was never so ashamed to be an Israeli. The feeling is that the Nakba is at least in the air, and we all, I mean, the international community is condemning, is looking for articles 99 or 98 or 97, and this is going on without anyone stopping it. And believe me, if the international community would have liked to put an end to it, it would have ended today, yesterday. Thank you. עכשיו. אין סימבול יותר מכל הקטעים האלה שראינו עכשיו מחג החנוכה. אתה רואה פה מתייוון שהלך ליוונים והלך ללכלך על האחים שלו, היהודים, שמתעקשים לשמור שבת ולמול את בניהם. אגב, אם תרצה לדבר על בגץ ברית המילה, זה גם משהו שכדאי לדבר עליו בהמשך. הוא לא רואה אחים. אין סימבולי מזה בחג החנוכה, ואתה יודע משהו? הלוואי, הלוואי ונתניהו היה לו יותר את החיבור התיאולוגי האמיתי הצרוף, כי בסופו של דבר אנחנו יודעים, הלוואי ומה שהיו אומרים זה היה נכון, אנחנו יודעים טוב מאוד שאם אתה לא נמצא פה, בגלל שכתוב בספר, אין לך זכות מוסרית להיות פה, אתה כובש גזען וקלגס. ולכן, אתה יודע משהו? פשוט... בושה וחרפה, יחד עם גאווה גדולה. אני הייתי מצפה, גדעון, אני דווקא, ברמה האישית, אני מחבב את גדעון, הוא זה, ביום-יום, כאילו. אני יודע לעשות הפרדה בין הדעות לאנשים. כמה הייתי מצפה, הוא מודע כל כך מזכויות אדם, יכול להגיד משהו על הקורדים, יכול להגיד משהו על הארמנים. זה היה קצת קשה, כי הנשיא ארדואן היה הנואם המרכזי בכנס. בדיוק, אני יכול להגיד לו, תשמע, ארדואן, אצלנו לפחות מותר לערבים לדבר, זו שפה רשמית, אפשר לדבר ערבית. אצלכם קורדית אסור, no Kurdish for you. אתה מבין? לפני מי אתה מתרפא? זה מה שמבאסתי, גדעון. מילא, היית בא לאנשים שהם בעצמם, קווייקרים כאלה בארצות הברית, הימישים, שהם באמת, כאלה, אתה יודע, הם כאילו חיים את האידיאלים. לטורקים? לטורקים, עם אח שימם, לטורקים. הוא מחפש לעצמו מקלט, שיישאר שם. מיד אחרי... דבר איתו בזום. מיד אחרי הפרסומות אתם...